הורים הבאים לכנס העשור, בעצם חמישה עשר מחזורים של בוגרי תוכניות מנהלים בכירים בשירות המדינה בבית הספר פדרמן למדיניות ציבורית באוניברסיטה העברית. האמת היא שיכולתי להגיד, אורחים הבאים לפדרמן, זה הפך להיות למותג כל כך מוכר, שאתם נושאים אותו איתכם לכל מקום, ובעצם זה לא רק מותג, אלא יש כאן איזושהי מחויבות לאחריות. למקצועיות, ויחד איתה יש עוד כמה גורמים שבגללם אתם כאן. 450 היו צריכים להגיע הערב, קרוב ל-300 נמצאים פה מסביב. זה הישג גדול. מצד אחד זה הישג גדול של כמה שנות עבודה קשות שלכם איתנו יחד. ואני אזכיר לכם משום שכמעט לא החמצתי שום ערב סיום, ורק הפעם אני נאלץ להחמיץ את האירוע הנדיר הזה, המיוחד הזה. הכל כך חשוב, אבל אני בטוח שיהיו עוד כמה כמותו, שאני אזכיר את הדברים שלא פעם ולא פעם דיברנו עליהם. אתם רשת עצומה, מה שקוראים נטוורקינג, שנוצרה אולי בחלקה אפילו לפני שהגעתם לפדרמן, אבל ברור שהנוכחות שלכם בפדרמן יצרה את הצפיפות, את האינטנסיביות, את ההיכרות האישית ואת הידיעה המאוד מאוד ברורה מה אנחנו יכולים לעזור לזולתנו. ואיזה עזרה אנחנו יכולים לקבל האחד מן השנייה ומן השני. הביטחון הזה שיצאתם איתו מכאן, ביטחון של מי שכבר יודעים על איזה תשתיות של ידע מבוסס הלימוד של מה שנקרא מדיניות ציבורית והשליחות שיש לכם. הרי לא הייתם מגיעים להשקיע שעות לימוד רבות, לא הייתם מבלים את הזמן פה כמה שהוא נחמד על חשבון כל מיני דברים אחרים חשובים לכם, אלמלא ידעתם שהשליחות שיש בכם היא להפוך בעצם את מדינת ישראל באמצעות הממשל הציבורי, באמצעות המדיניות הציבורית כמתודולוגיה שאיתה אתם יוצאים החוצה. ועשיתם את זה. האמת היא שהבוגרים, אלה שלא בגרו רק לפני כמה חודשים, יש להם כבר הפרספקטיבה. אתם המנהלים, אתם המובילים, אתם אלה שעברו את התוכנית ועכשיו חלקכם אפילו משמשים כמלווים למי שמגיעים מחדש. אתם כבר משנים את המבנה, אתם כבר משמנים את הבשורה, וברור לכם ולי שבעתיד הפקידות הבכירה ביותר, משרתי הציבור הבכירים ביותר בישראל יהיו חייבים לבוא עם סמל למוצר הזה. דווקא זה, דווקא זה שבירושלים, דווקא זה שלימוד משותף עם רשת כל כך חזקה של מנהלים בכירים כמוכם, מי שהגיעו מהשירות הציבורי עם ניסיון, אבל באים ומתרגמים אותו על בסיס הידע החדש. ואני חוזר ואומר את מה שסיימתי בו כל מפגש שלנו, זה הבית. תחזרו הנה, תחזרו עם שאלות שיש לכם, משום שהם בעצם הבסיס ללימוד של מחר. תחזרו כדי לשמש טיוטורים מכוונים לתלמידים חדשים שמגיעים הנה. תחזרו משום שכאן מתחדש גם הידע. המורים שלכם ואלה שנקלטו זה מקרוב והם החוקרים של מחר ושל אחרי מחר, מחפשים את הידע שנוצר על הממשק שבין המציאות לבין התורות התיאורטיות, בכלכלה, בפוליטיקה, במדע המדינה, הרבה פעמים שזה בפילוסופיה גם כן. בסיס הידע הזה הוא המייחד את האוניברסיטה ולכן הקשר, הדיאלוג שביניכם לבין הבית שיהיה בשנים שתבונה הוא עניין הכרחי. אה, כן, ואולי אתם רוצים גם ליצור ארגון בוגרים. כי חשבתם שצריך לעשות דבר כזה בשביל אלה שלמדו וצריך לתת להם עוד. לא רק הכוונה, אולי גם אמצעים. אולי צריך שיהיה הקשר על מנת שתמשיכו להביא את הבשורה במקומות העבודה הבכירים שלכם, שחשוב לשלוח את הצעירים לכאן. הרי זה הבית. ולכן, ברצף החיים, שלכם, בבית הספר וממנו הלאה, כל כך חיוני ליצור את קבוצת הבוגרים, אם יורשה לי, ארגון של בוגרים, ששם לעצמו מטרות מוגדרות לאן הוא רוצה ללכת, וחלק מהיום הזה שבאתם אליו לא היה רק לימוד, אלא הוא גם עניין חברתי, חווייתי, שעל בסיסו אפשר לבנות שנים של עבודה משותפת, את פדרמן העתידי. לא נחכה 15 שנים, לא נחכה 10 שנים. הפגישות תהיינה תדירות יותר. מי שיקבע את הקצב יהיו אתם. הרי אתם נפגשים ממילא, אבל אם מדבר על מפגש עוצמתי שכזה, נעשה אחד בקרוב. תודה שבאתם להתראות.